סוף סוף הגענו. ראי, קודם כל, מבחינה היסטורית, טנטרה זו אסכולה שהתפתחה בהודו. לאחר מכן, עם הבודהיזם הגיע גם לטיבט והתפתחה שם בענף נפרד. די מזמן. אנחנו מדברים, לפחות המסורת ההודית, יכול להיות שהיא עוד קדמה להינדואיזם, איזשהו פולחן אלה עתיק. אוקיי. ולמעשה כל הטנטרה התפתחה מהמקום הזה כבעצם תורה נשית. זו אחת מן האסכולות הרוחניות היחידות, הקדומות, שיש בה דגש על האישה, על הנשיות, על העלאת האישה כאלה. כן? אז זה מאוד מאוד חשוב לזכור. כי בעצם אנחנו מדברים על עולם שבו רוב הגישות הרוחניות שאנחנו מכירים הן גישות שהתפתחו על ידי גברים. אמת, אמת. אבל, ואני רוצה לזכור שיש לנו מסורות דומות גם במקורות אחרים, אפילו במקורות היהודיים. אוקיי. הזכרנו את שיר השירים. עכשיו, שימי לב, בשיר השירים הדוברת היא אישה. נכון, נכון. ובאלגוריה הדתית של שיר השירים, אז מדובר על הזיווג הקדוש שבין הקדוש ברוך הוא לעמו ישראל, לכנסת ישראל. זאת אומרת, נתנו פשר רוחני לשירה אירוטית מן הגדולות שאי פעם נכתבו, וצריך לזכור שהדוברת הראשית בשיר השירים היא אישה. זאת אומרת, אנחנו מכירים מסורות מהסוג הזה בכל מיני מקומות. ההבדל עם המסורת הטנטרית הוא שהיא גם פיתחה פרקטיקה. עכשיו, על מה אנחנו בעצם מדברים? אנחנו מדברים על זה שהטנטרים זיהו שיש באקסטזה המינית גוון מאוד דומה למה שאנחנו מכנים אקסטזה דתית. כאשר המאמין מרגיש דבקות מוחלטת באלוהים, הוא חווה סוג של אקסטזה שמאוד דומה למצב אורגזמי. בעצם. ומה יש במצב האורגזמי שמעבר לעונג הפיזי וכן? אנחנו שוכחים את הזמן. הזמן נעצר. אנחנו בתוך הרגע הזה באופן טוטלי. אנחנו שוכחים את האגו. עכשיו, שוכחים את האגו, כמובן. בהנחה באמת שזה מין וולונטרי ולא מין כפוי. כן. אז אנחנו מאבדים את האגו, אנחנו מתמזגים, אנחנו חווים אחדות גדולה. אנחנו חווים מיזוג מאוד מאוד עמוק. מה שאולי בתרגולים אחרים, נגיד בזן, הישיבה מול הקיר הלבן, שמאפשרת את המדיטציה העמוקה הזו, שמאפשרת את תחושת החיבור ואת תחושת התודעה הרחבה, יש את זה גם דרך המיניות בעצם. אז זה בדיוק מה שאמרו הטנטרה. כמובן שהיו המון אסכולות בטנטרה, גם בטנטרה הקדומה וגם היום בפיתוחים המודרניים, אפשר לקרוא להם נאו-טנטרה. אבל האלמנט הזה, שבו אנחנו באמת חווים התעלות שאפשר לקרוא לה רוחנית, דרך מעשה האהבה, דרך המיניות, והצעות לפרקטיקה שהיו נהוגות לאורך כל הדורות במסורת הטנטרית, הדבר הזה הוא מאוד מאוד ייחודי. ולכן, מי שבאמת רוצה לעלות על הנתיב של אהבה מקודשת, או רוחנית, ופלוס כמובן כל הבונוסים המיניים הנהדרים, אז טנטרה זו הדרך, אולי הכי מפורסמת לפחות, שקיימת היום לנתיב הזה. אז איך זה באמת יכול להיות קשור לחיים שלנו? אנחנו לא לפני 2000 שנה ולא חיים בטיבט. מה כאן ועכשיו? אני אתן לך דוגמה. אנחנו דיברנו על הקטע הגברי הזה, של אני רוצה לגמור. אוקיי. אז אני אמרתי שאני לא נגד גמירה, אבל הנה הייחוד של הטנטרה. הטנטרים הקדומים כבר פיתחו פרקטיקות שאפשר להשעות את הפליטה הגברית, ואז לחוות בעצם מצב אורגזמי מתמשך. עכשיו, הגימיק הגדול הוא לא רק מה אנחנו עושים במיטה. האם אנחנו יכולים את הסוג הזה של קיום אקסטטי להכניס לתוך החיים? ומה זה אקסטזה בטנטרה? זה עלייה אינסופית של האנרגיה מתוך שקט אינסופי. ולא הרעש והתזזית הרגילים שאנחנו בדרך כלל מכירים בדומיין המיני אצל רובנו.
זה ההפך הגמור, בואי נאמר, מגירוי פורנוגרפי, אוקיי. אוקיי? אנחנו פועלים על נתיב שהמיניות היא שער בו לממדים הרבה הרבה יותר רחבים. כל אחד יכול? בוודאי. באשר אנחנו בני אדם, אנחנו בהחלט יצורים גם אירוטיים, גם רוחניים, גם רגשיים, ולכן יש לנו את כל האפרט שדרוש לטנטרה, או לצעידה בנתיב המיני כדי לגלות ממדים נוספים מעבר למיני. זה בעצם העיקר של העניין הזה. מי שחווה את המצב האקסטטי שטנטרה מדברת עליו, לא רק ביחסי מין, אלא מסוגל להכניס את זה לתוך החיים, חווה הרבה יותר שמחת חיים, חווה הרבה יותר ריפוי, חווה הרבה יותר תחושת רווחה, וכמובן אהבה עמוקה הרבה יותר. זה מה שאני אוהבת בטנטרה, שגם התהליך וגם התרגול הם בעצם תהליך שמתחיל מלמטה ועולה ומעלה כלפי מעלה את איכות החיים, את שמחת החיים. התרגול עצמו הוא מלא בשמחה, התרגול עצמו מלא באהבה, מלא בתנועה, יש הרבה התרגול הוא אהבה. בדיוק. לא צריך להתייחס על זה כעבודה. בדיוק, זאת שעכשיו עבודה. אנחנו מתרגלים. והטנטרה היא כיף, והטנטרה היא שמחה. בהחלט. אני רוצה להמליץ על תרגול טנטרי, ועל מפגשים טנטריים, ועל עונג טנטרי, ועל חיים שלוקחים הרבה מאוד לחיים שלנו כאן ועכשיו, היומיומיים, מתוך הטנטרה, ושיהיה ממש כיף. בכלל הייתי רוצה לתת טיפ לזוגות שלנו, אוקיי. לדרך. טיפ מאוד מאוד פשוט ברוח הטנטרה. כשאתם עושים אהבה, תסתכלו אחד לשני בעיניים. תנשמו את הנשמה אחד של השני לתוך החיים. הביטו זה בזו. ראו את עצמכם נפתחים כמו פרח לאלוהים. ואם אתם מסוגלים לנשום בקצב של התנועה, כן? כשהולכים קדימה לנשוף, כשהולכים אחורה לנשום, תגיעו מהר מאוד למצב שאולי לא הכרתם קודם. יש הרבה חדש לגלות. יש המון. יש המון. תודה, אורן. אוי, טוב לראות אותך.